אנחנו נמצאים עכשיו בתוך רצף ימים שעוסק במה שעובר על עם ישראל. יש לנו, היינו יום השואה, יומיים. מחר זה היום שאנחנו מודים להשם על הנס הגדול של שחרור צפת. איך התקיים טיפול עליהם ממטה בפחד. בגדול זרחה את מוק האבן, פלא עצום שברחו כל ערביי צפת. שבוע הבא יום הזיכרון, אחרי זה יום העצמאות. שואלים אותי, שאלו אותי אתמול, זה חג דתי או זה חג חילוני? אמרתי להם, תקשיבו, כל תפילה זה הודעה. אתה אומר, מביא גואל לבני אבניהם למען שמו באהבה. זה זה. כשאתה אומר, מקבץ נדחי עמו ישראל, זה התפילה. אתה מברך, בונה ירושלים, זה מה שקורה היום. השיבה שופטנו, זה המאבק היום. לא רק תפילת 18, כמעט כל ברכה. אתה חונן לאדם דעת, זה בטח מה שקורה היום. שישראל היא המדינה החכמה בעולם, מובילה את הכל. זה אתה רואה, השיר, השיבנו אבינו את תורתך, זה מה שקורה לנו היום. כל ברכה בתפילת 18, זה היום. אבל לא רק תפילת 18, גם ברכות קריאת שמע, הוליכם אמירה קומיות לארצנו, כי אל פועל ישבות אתה, שבור הלוגים על צווארנו, זה היום. גם מה שאתה אומר, כל קדושה, כל קדיש, בעלמד דיברה חירותה, וימליך מלכותה, ויצמח קורקנה, יקרב נשיכה, זה הכל, זה כל התפילה שלנו, זה מה שקורה היום, מה שכתוב, שתפילה היא חיי שעה, לעומת תורה שהיא חיי עולם. אז זה מה שקורה לנו היום, שעה שעה, רגע רגע, כל הזמן. והכל בא מתוך תורה של חיי עולם. אנחנו אומרים את זה כדי להבין שבאמת אין לנו שום דבר שאנחנו רואים אותו כחול. אין. לת אתר פנוי מיני. אין אתר פנוי מהקדוש ברוך הוא, אין זמן פנוי מהקדוש ברוך הוא, ואין אירוע פנוי מהקדוש ברוך הוא. ולא כל הארץ כבודו.